איזה כיף היה עם פינות של פעם. עם הסגווי, בסדר, טיילים. אני זוכר שלקחת אותי, שכבת אותי, אבל לא צילמו את זה. דוד המלך, לדעתי, היה נוסע עם אופניים בעיר דוד. אבל, בעיר דוד, השנה מציינים גם את היורצייט של הרשש. נכון, יוד שבט. יוד שבט. בואו נראה מה קורה פעם. נה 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 של רבי שלום שרעבי. רבי שלום שרעבי נולד בתימן. שם כנער צעיר כבר עסק בתורת הנסתר. אף אחד לא ידע על גדולתו. בעוד בימים הוא מסתובב ומוכר דברי סדקית לאנשים, בלילות יושב ועוסק בתורה. מאוחר יותר הוא עולה לארץ ישראל עדיין כנער צעיר, וכאן כמובן גם לא רוצה שאף אחד ידע על גדולתו. הוא מגיע לרבי גדליה חיון, ראש ישיבת בית אל, ומציע את עצמו בתור נער צעיר. שם הוא מסדר את ספסלי בית המדרש, מכין לאנשים שתייה ומסדר את מה שצריך לסדר, ותוך כדי קולט את כל דברי התורה. יום אחד רבי גדליה חיון מתקשה, הוא ותלמידיו, באחד האמרות הקשות בספר עץ חיים. לא מוצאים פתרון. כאשר הם יוצאים להפסקה, רבי שלום שרבי מיד משרבט על נייר, מראה מקומות. רבי גדליה חיון חוזר לאחר מכן ומוצא את הפתק. מסתכל ומגלה פשוט את התשובה בהירה ונהירה. מי כתב את זה? הוא משביע את תלמידיו, לבסוף מתגלה, רבי שלום שרבי הוא זה שכתב את זה. הנער הצעיר הוא גאון בחוכמת הנסתר. רבי גדליה חיון ממנה אותו להיות ראש החכמים, נותן לו את ביתו לאישה, ולאחר מכן, לאחר פטירתו, הוא הופך להיות ראש ישיבת המקובלים בית אל במשך 30 שנה. סיפורים רבים יש על מופתים שנעשו בחייו, ולפני מותו הוא הבטיח לתלמידיו ואמר להם, על כל צרה שלא תבוא, עלו והשתתחו על קברי, והיה אם תתפללו בלב שלם, מובטח לכם שלא תחזור תפילתכם ריקם. ועד יום זה, ביום י' שבט, אנשים עולים בכל שנה, וברוך השם, ישועות רבות ראו בעניינם. קברו של הרשש נמצא בחלקת קהל חסידים הצמוד למרכז המבקרים שלנו. לפרטים נוספים תוכלו להתקשר ביום ההילולה, יום י' שבט, ובמשך כל השנה כולה, לטלפון שמופיע כעת על המסך. מרכז מדע הר הזיתים בעצם משמש כנקודת מרכז לידע, למידע, כל מה שקורה בהר הזיתים בעצם. יש פה בית קברות עצום, קבורים בבית קברות הזה, להערכתנו, אין מספר מדויק, יש הרבה קברים עוד מתחת לאדמה, בין 80 ל-100 אלף קברים. מרכז המדע הזה בעצם מרכז אצלו בתוכו את כל המידע שיש בהר הזיתים, נותן לנו מידע על מי קבור בהר הזיתים, נותן לנו מידע על ימי הזכרה, יורצייט, נותן לנו מידע מה קורה פה, נותן מסלולים שאפשר איך אפשר ללכת מאיזה רב לאיזה רב. אז בן אדם שמחפש קבר של קרוב משפחה שלו לדוגמה, אתם יכולים לעזור בזה? מאוד מאוד, בשביל זה כאן מרכז המדע, אנחנו רוצים לעזור לאנשים שבעקבות התקופה שהיה בירושלים עד שנת 67 לא הקיעו להר הזיתים, לא פקדו את יקיריהם, וכל עוד מצב הביטחוני שבעבר היה פה קצת יותר בעייתי. היום במרכז הר הזיתים אתה מתקשר לטלפון שלנו שמופיע פה על מרכז הר הזיתים 0-2-6-2-7-50-50, ואתה בעצם יכול לקבל מידע איפה הקבור יקירך. דבר נוסף שאנחנו עושים, אנחנו עוזרים לארגן יורצייט, מכיוון שאנחנו יודעים שלא כולם יודעים לארגן, אז מתקשרים אלינו 0-2-6-2-7-50-50, ואנחנו עוזרים בכל מה שקשור להסעה ואיך להגיע ואיך בדיוק מגיעים לקבר ואיך הדרך הכי נוחה והנגישות לאנשים מבוגרים יותר, אנשים צעירים יותר, הבטחה במידה ומעוניינים. כל המידע הזה נמצא פה ב-0-2-6-2-7-50-50. ומה באמת לגבי תוכניות לעתיד? יש המון תוכניות לעתיד. המרכז מידע הזה פה, אנחנו עובדים עכשיו על מיפוי, פרויקט מאוד מאוד גדול, שאתה תוכל בעצם לחיצת מחשב אחת לראות את כל בית הקברות, לראות בדיוק איפה בקרחה, ואפילו לבנות מסלול, ותוכל להגיע מכאן למרכז מידע, בין אם בתחבורה ציבורית, קווי אגד שמגיעים לכאן מדי יום, בין אם במונית או בין אם ברגל מהכותל, מרחק הליכה של 5 דקות, להגיע ממש עד לקברים עם מסלול מסודר מאיתנו. קרה לכם באמת מקרה כזה שבן אדם חיפש קבר של קרוב משפחה ואכן מצאתם אותו? ממש ממש לאחרונה, אתה ממש תופס אותי בזמן הנכון, ממש לאחרונה פה ליד מרכז המדע חשפנו חלקה גדולה של קברים, רובם של העדה הבוחרית, קברים שלמים שנמצאים מתחת לאדמה. בוא איתי, אני אראה לך את זה. עד שנת
97 עד תקופת הירדנים, השטח הזה היה בית קברות, חי ונושם, היו קוברים פה תהלוכות של קבורה, הלוויות שמתקיימות פה. בעצם הירדנים שהם שלטו פה באזור הזה, ניסו לעשות פה תחנת דלק. לצורך כך אני אראה לך שתי תמונות. תמונה אחת מדברת על כיצד נראה בית הקברות מלפני 67, כפי שאתה רואה קברים רבים גם באזור הזה של יד אבשלום, שזה ממש הנקודה שאנחנו נמצאים בה ברגעים אלו ממש. זה האזור הזה, קברים רבים, שטח קבורה, קברים צפופים, קבורה יהודית. ובעצם בהגעתם של הירדנים בשנת לפני 67, בעצם את כל השטח הזה הם הופכים לתחנה דלק. אתה רואה, שמים פה אדמה על הקברים עצמם, מכסים את כל הקברים באדמה ומכינים את התשתית לתחנת הדלק. כיום אנחנו בפרויקט גדול, פרויקט שמקיימים אותו החברה קדישה הספרדית בראשותו של יצחק הרמוזה, עם תרומה של לב ליבאי ואחרים מהעדה הבוחרית. החלקה הזאת היא בעצם היא החלקה הבוחרית. חושפים פה בעצם את הקברים, יש פה חשיפה של הקברים, הרמה, הוצאה של האדמה, ומוצאים פה קברים, רובם נשתמרו אגב בצורה יותר טובה מהקברים בחוץ, וזה מדהים לראות, קברים שלמים מתחת לאדמה, יקירים שחיפשו את קברי משפחותיהם בתקופה האחרונה, לא מצאו, 40 שנה לא ידעו איפה הם קבורים, ואנחנו מוצאים אותם פה. ועכשיו מזמין אותך ואת כל חבריך לבוא לבקר פה, לראות את המקום הזה. התופעה מתקיימת, תהיה בחצי שנה הקרובה עד לפסח והלאה. חשיפת הקברים.